וידע כי השם הקדוש הוויה י' כ' י' ה' סוד כחב. דהיינו קוצו של י' כתר, י' עצמה חוכמה, וה' ראשונה של שם הוויה ברוך הוא בינה. על מה להתכסח? זאת אומרת, למעלה מאיתנו בדרך כלל ג' ראשונות מכוסות ואינן נגידות לנו כלל ועיקר. זה י' כ' תמיד מכוסה, ואותיות ו' כ' של אותו שם הוויה הם סוד עלמא דאתגליה. עולם הגילוי, והוא סוד ברא וברתא, ברא סוד בן, קרי זעיר אנפין, ברתא סוד בת, סוד נוקבה. בסדר? ואף על פי שאמרנו שחגת הוא הכוח, היינו בערך הפועל שונים, אבל בערך עלמא דאתכסיה נקרא חגת ערך הפועל. זאת אומרת, המושג שנקרא בערך חשוב מאוד בקבלה. יש לכל דבר שני מציאויות. מציאות עצם הוא עצמו, ומציאות מה הוא בערך מה שלמעלה ממנו ומה שלמטה ממנו. דהיינו, כמו האדם שבערך הילדים שלו הוא אבא, ובערך ההורים שלו הוא בן, ובערך הסבים שלו הוא נכד. כלל פשוט הוא. ושזה למדנו, שאומרנו הרי והרש"ש מפרט את זה לעיל יותר, שכל עולם ועולם בערך עצמו, ומציאותו הוא זעיר אנפין או אבא ואמא, אבל כל עולם בערך העליון ממנו הוא זכר נוקבה, בערכו, וכל עליון בערכו הוא אבא ואמא מול התחתון. שנכון שזכר נוקבה הם זכר נוקבה מול אבא ואמא, אבל גם אבא ואמא הם זכר נוקבה מול ערך אנפין, וערך אנפין הוא אבא ואמא בערכם, וכנ"ל ערך אנפין מול התיק, וכנגד גם פרצופים, דהיינו של עם קדמון, דהיינו עולם האצילות הוא בעצם מה שנקרא זכר נוקבה מול עולמות אדם קדמון, וכיוצא באלו, ואיך אומרים, צריך להיכנס לרש"ש יותר עמוק, אבל ככלל כל פרצוף הוא זכר נוקבה בעצם העליון ממנו. זו המילה בערך מאוד חשובה, שצריך לדעת האם שאנחנו נכתב הדבר, הוא נכתב על עניין המציאות של עצמו, הוא נכתב עלינו בערך. בשביל צריכים להיעזר הרבה ברש"ש, הרבה תורת חכם, כי שמה וגם שאר המפרשים של מקובלי בית אל שמתעסקים הרבה עניין בערך, להגיד לנו בעצם אם המקום שמדובר או המילה שנאמרת פה היא בעצם אמיתית ממש, קרי הספירה עצמה בפועל, או היא בערך, היא אבא ואמא, בערך אותו פרצוף, אבל היא בעצם לא אבא ואמא, אלא פרצוף של למעלה ממנו, ולא אבא ואמא אמיתיים בהגדרה. בסדר? הוא פשוט. אם כן, חגת בערך כחב הם פועל ממש. למרות שבערך המציאות שלהם עצמם הם כוח, אבל בערך העליון מהם הם פועל ממש. כלל ועיקר. בסדר? ואם כן נאמר כחב הם המחשבה וחוכמה ורצון של מחשבת ודבר של תפארת הנקרא ברא. דהיינו, כחב זה מחשבה וחוכמה ורצון של מחשבת ודבר, שהיא בעצם התפארת. כי עיקר ודבר של שם הוויה היא התפארת, אם כן, הכתר והבינה הם חוכמה ומחשבה ורצון של ודבר. וערך מחשבה, חוכמה ורצון של פעולת ודבר, חגת היא בינה. כי אף על גבי שבינה היא הרצון בערך המחשבה לערך הפעולה, היא המחשבה הקדומה לכל הקדומים, חסד חוכמת המחשבה, גבורה רצון המחשבה, וכל ערך הפעולה, והתפארת הפעולה. אבל כיוון שאמרנו שכחב הוא סוד המחשבה לערך הרצון, אם כן, שמסתכל למעלה מזה, הבינה בערך החגת היא בעצם מחשבה קדומה לכל הקדומים. כי היא שורש הכוח, שבערכה הוא נקרא גם פועל. אם כן, הבינה היא מחשבה קדומה לכל הקדומים. החסד הוא מחשבה סתם. הגבורה היא רצון המחשבה, כי הגבורה היא כי זה מתאים לנו. והתפארת הוא כבר הפועל שלהם. כי כמו שאמרנו, בעניין הזה תמיד הספירה האחרונה היא הפועל. וזה עניין בערך. כן. אז הבנתי, אם הבינה היא בערך החגת. בערך החגת,
היא המחשבה הקדומה לכל הקדומים. אז מה זה החוכמה והכתר בערך החגת? הם מסתרים. שלושתם ביחד, תראי, בשביל זה אנחנו סופרים, חשוב לזכור את הגימל שונות בשני שיטות. שיטה אחת שאני קורא להם בפרטות עצמם כתר חוכמה בינה, שיטה אחת. שיטה שנייה, אחד קודש הקודשים, שעיקרו הוא בינה. כשאני מסתכל על זה בערך התחתונים, עיקר השפע שמקבל לו בבינה. וזה, כשאני מסתכל על המציאות, זאת אומרת, הם לא רואים את החוכמה ואת הכתר? כי נכון שאנחנו יודעים שאנחנו אומרים אחד קודש קודשים, אנחנו מבינים, מודעים מראש שזה כתר חוכמה בינה או חוכמה בינה דעת. אבל, או בעיקר ככה, אבל בעיקרו הוא, מה שאומרים, כאחד קודש קודשים, כי כהגדרה נכנסים לכאל בינה. כי כשאני הולך ואני עובד בערך חגת, בעיקר עולמנו זה חגת נהי, מה שמעליי הוא גנוז בגוש אחד, או במשקל אחד שנקרא אחד קודש קודשים, שוודאי לי שהוא מכיל לשלושתם. אבל עיקרו דרגה בהגדרה הוא בינה. בסדר? כי אנחנו מתייחסים לעניין עולם הבריאה. עולם הבריאה נקרא עולם הכיסא, כי בעצם מלכות האצילות נכנסת בכל הכחב כולם, או כל הכחבד, ואז נקרא כיסא, וזה אחד קודש קודשים, עיקרו הוא בינה. למרות שוודאי שיש שם גם כתר וגם חוכמה, אבל הוא היכל אחד סגור נעול. בסדר? אז כל עוד שזה בערך עצמם, ודאי שבפירוש יש לי כל הזמן בינה, אבל בערכי התחתון, המשקל לא הבינה. כשבערכי המחשבה, שאני מנסה להבין בעצם מה נרצה ממני, רצון עכשיו מספק אותי. למה? כי אני יודע מה הרצון העליון שאותו אני צריך להוציא לפועל. איתי אם יספיק לי, גם אם לא הבנתי מה השורש, או מאיפה זה בא, מה שחשוב לי, מה נרצה ממני. זאת אומרת, גם אם אני לא מתמחשב את הבריאה, בסדר? בערך מה שקדם לשבירת המלאכים. אני לא יודע, לא מבין. אני לא מבין שבירת המלאכים, שמטרתם ליצור בחירה טוב ורע, ותיקון העולמות, ותיקון העולמות על הסוד, וכוונת המצוות, והמצוות בפועל, אני מתרצה ממני. וגם אם לא הבנתי למה העולם נברא, או מה התהליכים שלו למעלה מזה, עדיין אני יכול לקיים את המצוות על בוריים, כי רצון המחשבה, שזה הבינה, יש לי אותו, בערכי. כי התוצאה של כל התהליך שהיא למה נברא העולם שלנו, בערכי, ולא מה יש למעלה מזה, כי למעלה מזה שאין סוף. כבר הרי אומר לנו, שבעצם באותו אדם קדמון יש רבי רבות עולמות. אני לא יודע מה הם. לא הסביר לי, אין לי שום פירוש. מאיפה זה כתוב אצל הארי? לא יודע. לא כתוב בשום מקום, מה כתוב? רבי רבות עולמות. מה יש בתוכו? מה הם? לא יודע. אבל בערכי, בערך העבודה שלי זה לא משנה. אם אני מבין את מחשבת הבריאה, מה תכלית מחשבת הבריאה? בערכי. שזה שבירת המלאכים, בחירת טוב ורע, תיקון עולמות, עניין הכלים שנפלו לביאה, ועניין הניצוצות ותיקונם, וכל התהליכים של עניין כוונת המחשבה והתפילה, ועניין תלמוד תורה והסוד, בערכי זה רצון המחשבה של הבורא, וזה בערכי מספיק לי בשביל לעבוד, כי זה, ולעבודה שלי קרי חגת נהים. בסדר? אז מחשבת הבריאה הזו, שמבחינת רצון המחשבה, מה נרצה ממני, מספק אותי. מה האינסוף ברא? אני לא יודע. אין לי, מאיפה אני יודע? עצם העובדה שנאמר לי שיש שם ריבי רבות עולמות, זה כבר אומר לי שיש שם דברים שאני לא יודע. הוא פשוט הוא. איך אומרים? ורב הנסתר על הגלוי בעניין הזה. לא יודע. אבל מה שאני ארצה ממני בסיכומו של דבר, זאת בעצם הבינה, מחשבת הבריאה, הוא לא במחשבה, במחשבה, מספק אותי לצורך העולם הזה. שלב א', וזה מה שנקרא כבוד מלאכים חקור דבר. דהיינו, אם אני מתחיל במלאכים במיתור, מבין את הירצה מהם, מבין את כל שבירת הכלים, הניצוצות שנפלו, מה התוצר שלהם, עניין הכוונות והתפילות והלימוד והעבודה שלי, הרי את תכלית העולם שלי הבנתי. בסדר? ודאי שאם אני מבין למעלה זה טוב, אבל לא בהכרח. זה לא מפריע לעבודה. וזה רצון המחשבה בערכי, בעניין העבודה של העולם הזה, שעניין תיקון לבב קצוות, עניין הבינה הוא מספק אותי. וזה גם אולי שבירת המלאכים מתחילה, שהבנים יצאו מאמא, דהיינו 7 בנים דמיתו. בסדר? ועיקר העולם שלו בעצם נברא בשורשו מהבינה ולא למעלה משם. כי אם אני מבין את רצון המחשבה, זה מספק אותי. הוא פשוט הוא. בסדר? ברור?
ולא למעלה מזה. וחשוב הוא להבין שקודם כל שאדם יבין מה נרצה מעולמו, כמובן לא רק מבחינת הפשט, קרי רק מצוות קרבי אדם, אלא גם עניין תהליכים הרוחניים, ומתוך זה גם כוונת המצווה, כוונת התפילות והמצוות, ודאי. אבל לא בהכרח, אם אין לי חוסר ידע מהם, זה לא מספיק לי לעבודה. זה מספק אותי לעבודה. בסדר? ובינה אחרת גבורה שמחשבה חומר רצון לפעולות עוד ו'. הם לא אות ה' סוד ברתה בערך המחשבה חוכמה רצון של מחשבת אות ה'. דהיינו, גם ככה הבינה אחרת גבורה שמחשבה חומר רצון לפעולות אות ה' הם לאות ה' שזה הנוקבה, דהיינו מלכות, מחשבה ממש. בסדר? למרות שהם בערך העליון הם פועל, בערך התחתון הוא מחשבה. עוד פעם, תמיד העליון בערך התחתון הוא מחשבה, והתחתון בערכו הוא כוח או מחשבה. אם כן, בינה, חסד גבורה, שהם מחשבה קדומה לכל קדומים, מחשבה סתם ורצון מחשבה, הם לערך הנהי, שזה בעצם ההי האחרונה או נהים, הוא בעצם הפועל הם מחשבה ממש. והנהים בערכם הם, או הנהי בעיקר, הם מה שנקרא פועל בערכם. היינו בינה מחשבה קדומה לכל הקדומים של מחשבת אות ה', בחסד מחשבה קדומה סתם של אות ה', בגבורה רצון אות ה', ושלושתם של מחשבת אות ה'. ותפארת נצח יסוד במחשבה חוכמה ורצון של פעולת אות ה'. אם כך, גם בפועל ממש, הפועל ממש יש לו מה שנקרא מחשבה קדומה לכל הקדומים, שזה תפארת, מחשבה סתם שזה נצח, ורצון המחשבה הוד, לא, תפארת נצח יסוד, הוא אומר, סליחה. תפארת, מחשבה קדומה לכל הקדומים, נצח, מחשבה סתם, יסוד רצון המחשבה, כי למדנו שבעולמות העליונים נצח ועוד חד המה, בעיקר המשקל אומר, ובמחשבה רצונה, רצון ומחשוב. מחשבה חומר רצון של פעולת אות ה', זאת הוצאה לפועל. זאת אומרת, גם להוצאה לפועל יש מחשבה, קדומה לכל הקדומים, מחשבה ורצון למחשבה. הוא פשוט. בסדר? ואות ה' היא הפעולה. לעולם. הוצאה ממש. ונצח הוד הם נחשבים לאחת. זאת אומרת, גם בשבירת המלאכים, נצח הוד נחשבים לאחת. כי אם אני סופר מדעת, שזה מתחילה שבירת המלאכים, עד המלכות, יש לי 8. בפועל יש לי רק 7 מלאכים דמיתו, כנצח ועוד חד המה. אבל כנראה בעולמנו התחתון יש מה שנקרא 8 שרצים, לא 7. בסדר?